צהריים טובים לכולם. התקציב הזה שהעברנו בקריאה ראשונה לפני מספר שבועות הוגדר כתקציב חברתי מהטובים שהיה בשנים האחרונות במדינת ישראל. הוא פעל למען קשישים, למען זוגות צעירים, נטו משפחה, הורדת מיסים, הורדת מכסים, סיעוד ועוד הרבה דברים טובים. ללא התקציב הזה, ואם התקציב הזה לא יעבור עד סוף המושב, אין לי מנדט ציבורי. אני מפר את ההסכם עם הבוחר. כי אנחנו, המפלגה הזאת שיושבת פה, עם 10 מנדטים שקיבלנו מהבוחר, יש לנו איתם הסכם, שאנחנו נפעל עבורם בתחומים האלה, בתחום הדיור, בתחום הורדת המכסים, בתחום הפחתת מיסים, צהרונים, חופשות, וכל הפעולות מהסוג הזה, לא נוכל לקיים את ההסכם הזה עם הבוחר. לכן, אני לא רואה איך אוכל להמשיך לתפקד כשר אוצר, ולא אוכל לבוא לקשישים ולהגיד להם, כרגע אנחנו אין לנו הסכמה על חוק גיוס, לכם לא תקבלו כסף. והנכים, נגיד להם, לא ניתן לכם את התוספות כי אין לנו הסכמה על חוק גיוס. והחופשות של הבתי ספר וניצולי שואה שיש להם תוספות. זוגות הצעירים שמחכים לדירות שלהם במחיר למשתכן ובפרויקטים נוספים. לא אוכל לבוא ולומר להם, רבותיי, אין לנו כסף, החוק לא עבר, כי אין לנו הסכמה על חוק הגיוס. אני חושב שנעשה פה טעות גדולה מאוד. שחיברו את חוק הגיוס לתקציב. פשוט אנחנו תוקעים את המדינה, ואנחנו תוקעים בדיוק את האוכלוסיות שאני לא רוצה שהיא תקום. הם, סלחו לה לביטוי, קופחו הרבה מאוד שנים. ואני לא רוצה שזה ימשיך. ואף אחד מאיתנו לא תוקע לידי שבעוד חודש או חודשיים התקציב יעבור. לכן, הייתה החלטת ממשלה, הייתה החלטת ראשי מפלגות, ראשי קואליציה, שהתקציב יעבור במושב הזה, ואנחנו נתעקש.